ערבוב צבעים. ערבוב צבעים זאת מלאכה מורכבת, ואני רוצה לפשט אותה באיזשהו אופן. יש לי שני סוגים של ערבוב צבעים. ערבוב אחד של צבע עם שם, ערבוב שני של צבע בלי שם. מה זה ערבוב של צבע עם שם? למשל, אחר כך אני אדגים ערבוב ירוקים. מסתכל על איזשהו צבע, אני מבין שזה ירוק. איך אני מאפיין את הירוק הזה, כמה יש בו עוד צבעים וכן הלאה, בסדר, אבל אני מבין שזה ירוק. אז יוצא יכול להיות ירוק, או כל הצבעים שאנחנו מכירים, יכול להיות שזה ירוקים, נגיד צהובים, לא משנה. אני מזהה את הצבע. יש גם צבע בלי שם, כל מיני אפורים. עכשיו, צבע עם שם, אני צריך ללכלך אותו למעשה בדרך כלל, כדי לאפיין איזה מין ירוק זה. אני יודע כבר שזה ירוק, אבל צריך לאפיין איזה מין ירוק זה, אני כאילו מלכלך אותו. מוסיף לו צבעים אחרים. צבע בלי שם, אני צריך לתת לו שם. נגיד, אני רואה איזה אפור, נגיד, אפור של הרצפה הזאת, למשל. אפור של הרצפה הזאת, אז מה השם של הצבע? אני לא יודע, אבל אם אני מסתכל טוב טוב, אני רואה שיש בו ירוקים. כלומר, למעשה אני מאפיין את הצבע בלי שם, אני מעניק לו שם. צבע עם שם, אני כאילו מוריד קצת מהשם שלו. אוקיי? אני כאילו אומר, לא, זה לא בדיוק ירוק, זה ירוק עם כתום. צבע בלי שם, זה לא סתם אפור, זה אפור שהולך לסגול או לירוק. אז מאוד מאוד חשוב שבערבוב צבעים לדעת, האם אני מערבב צבע שאני יודע את השם שלו, זה מה שאני לא יודע את השם שלו. כי כל הגישה היא גישה אחרת, מראש. וזה עוזר לטל. אז אני מלמד קודם כל ערבוב של צבעים עם שם, ולדוגמה אני יכול לתת ערבוב צבעי ירוקים או צבעי גוף וכן הלאה. Okay? אז יש כל מיני סוגים של ירוקים. נגיד יכול להיות ירוק קרומוקסיד, יכול להיות ירוק פטלו, סתם דוגמה. את הירוקים האלה אני רוצה לערבב עם כל מיני צבעים. אוקיי, אז אני רוצה להגיד לכם משהו בקשר לירוק שזה מאוד מאוד חשוב. הירוק, הוא נמצא, יש לנו פה את מעגל הצבעים. נגיד כחול, אדום, צהוב. אלה צבעי היסוד. וצבעי הביניים המשלימים זה ירוק, כתום וסגול. אז בערבוב ירוקים, הירוק נמצא בין הכחול לבין הצהוב. אז בערבוב ירוקים יש לי קודם כל ערבוב, אני מסתכל על ירוק מסוים, אני אומר, הירוק הזה יותר כחול צריך או יותר צהוב, לשני הצדדים. עכשיו, כשאני מערבב כחול וצהוב, זה עדיין נשאר ירוק די רווי, זה נשאר ירוק. אבל אם מערבב את הירוק הזה עם אדום, זה מאבד את הירוקיות שלו. מאבד ובסוף הוא יכול להיות גם אדום, סוג של אדום. ואם אני מערבב אותו עם כתום, כלומר, כשאני מערבב את הירוק ליד הצבעים הסמוכים לו, שהם בונים אותו למעשה, הכחול והצהוב, זה נשאר כל הזמן ירוק מאופיין כירוק. בסוגים שלהם. כשאני מערבב אותו עם הצבעים האלה, אז זה נשאר, אז זה כבר למעשה מאבד את הירוקיות שלו. אז מה שאני עושה בתרגיל ערבוב ירוקים, אני לוקח את הירוק, עוד פעם ננסה מחדש, וכל ירוק, למשל ירוק קרומוקסיד, או ירוק פטלו. אני לוקח את הירוק הזה, מערבב אותו מצד אחד, לוקח אותו לכיוון כחול, ולוקח אותו לכיוון צהוב. ומצד שני אני לוקח אותו כלפי מטה. מערבב אותו עם אדומים שונים, עם אדום, עם כתום ועם סגול. למשל, הרבה מאוד ירוקים בנופים בארץ יש בהם הרבה כתום. הרבה כתום. למשל, אקליפטוסים, יש בהם הרבה מאוד כתום. גם אלונים. אוקיי? צבעים שהם יותר רחוקים, יכול להיות לפעמים יש רגע שיש בהם סגול. יורד לכיוון סגול. בוודאי, הולך לכיוון אדום. כי למשל, אם אני לוקח ירוק פטלו, לערבב אותו עם אדום, אז זה כמעט נעשה בסוף גוש מאוד כהה ואפל, שנתן מתאים לצל של ברושים, למשל. צל בירוק של ברושים. יכול להיות ירוק פטלו עם אדום.
אז מה שאני נותן בתרגיל ערבוב ירוקים למעשה, זה לערבב את הירוקים עם כחולים שונים, נגיד כחול פרוסי, נגיד, כחול קובלט, כחול אולטרמרין, נגיד, ולערבב אותו עם צהובים שונים. אז יש לי צהוב, נגיד, קדמיום, נפולי, ונגיד אוקר. אז מה שקורה למעשה, אני לוקח את הירוק, מערבב אותו עם כחולים שונים וצהובים שונים, ואז הוא נשאר ירוק, אבל עם אופי שונה, ואחר כך אני מערבב אותו גם עם אדום, כתום וסגול, ואז הוא מאבד את הרוויה שלו ומאבד את הירוקיות שלו. זה מה שעושים בתרגיל של ערבוב ירוקים.